הלל ביטון רוזן כאן איתי ב... זה טיילת? מה זה כאן? כאן זה המרינה. המרינה, כן, זהו, כי טיילת צריכים להיות אנשים. אין טיולים ואין טיילת, למרות ששינו אותה לפני כמה שנים. אנחנו עם פתיח קצר, מיד מתחילים. יצאנו לדרך, יצאנו לדרך כאן באילת. יש כאן כנס של מנהלי מוסדות בציונות הדתית, ואנחנו איתם כאן, ונשדר מהמקום כאן, גם מהכנס, גם מהמלון, גם כאן מטיילת, יפה, יפה פה. מהמם. כיף לחזור, הייתי פה לפני שנה וקצת, ו... כן. יש הרגשה שמתחילים לחיות. אז אנחנו נהיה גם עם העניין הזה. ורק מילה אחת תרשה לי, כאילו אני הסתבכתי קשות, באמת, הסתבכתי, חבל לכם על הזמן. הייתי בבוקר פגישה עם פרופסור צפירה גרבלסקי ליכטמן, שהיא הסטייליסטית שלנו בערוץ 20, מומחית בינלאומית לשפת גוף וזה, וישבה איתי והסבירה לי, אין יותר, אתה לא הולך עם שחור, אין, ימות העולם, לא תבוא עם שחור, אני אעקוב אחריך בלילה. אבל לא הספקנו, לא הספקנו לקנות, ספירה, אנחנו נחליף, מבטיח לך קונטרס, הכל, אוטוטו, אני משהו אחר, אין מה לעשות, לא שואלים אותי כל כך, אז אנחנו נשנה גם את זה, והכל יהיה בסדר. אבל אם אפרופו שפת גוף, אני חייב להגיד לך, אנחנו כאן בכנס הזה, באחד מהמלונות, אנחנו לא יכולים לעשות פרסום, לא נגיד איכן אנחנו, אבל מלון מפואר, נפלא, ולראות אנשים נעים, באים, ואגב, שומרים כאן, בלי תו ירוק, אתה לא נכנס, וכל הדברים מסביב, אנחנו מכירים את הכל, אבל אני חייב להגיד לך משהו. אני מסתכל, וכנס של, אמרתי, מנהלי מוסדות בציונות הדתית, מוסדות חינוך, שהגיעו לכאן מכל הארץ, ויפה לראות את הכל ביחד. אחד, אין קשר לציונות הדתית של סמוטריץ' וזה. ברור שיש כאן מצביעים ולהם וכולי, אבל הסתכלתי על האנשים, ישבנו בלובי, אני ואתה, ואתה מסתכל על האנשים, ואני אומר לעצמי, תראה, באמת, יש המון טוב בעם ישראל, באוכלוסייה והכל, אבל כשאני מסתכל על האנשים האלה עם הכיפות הסרוגות, ואתה יודע שכמה קרבים יש בתוכם, וכמה אהבת הארץ, וארץ ישראל השלמה, ואני מסתכל עליהם ככה, מתוך הלובי, והיו שם המונים, ראינו אותם, ואני מסתכל ואני אומר לעצמי, וואלה, על זה הבחירות. על זה הבחירות. על זה הבחירות, על הזהות היהודית, על הרצון לשרת ביחידות הכי קרביות, על ארץ ישראל השלמה, על הבגץ ה... עזוב, לא נעים לי להגיד מילים קשות, אבל על הבגץ הזה שמנסה להרוס אותנו כאן, למדינת כל אזרחי, הגיור הרפורמי, כל הדברים האלה מסביב, על זה הבחירות. הסתכלתי על האנשים האלה ואמרתי, על זה הבחירות. הפעם אנחנו חייבים... אתה יודע, זה הסיסמה של נתניהו, אבל בלי קשר, אנחנו אוהבים ימין על מלא מלא, אתה יודע למה? שגם נתניהו לא יוכל לזייף. מלא, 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 okay. אימא של המלא. אבל תראה, אין ספק שנתניהו מנהיג הימין, ואם באמת רוצים שתקום ממשלת ימין, הוא יצטרך לעמוד בראשותה, אבל תרשה לי. אני לא ראיתי בקמפיין הליכוד שאף אחד מדבר לא על בגץ הגיור, לא על בגץ החמץ. מדברים או אנחנו או לפיד, או אנחנו או לפיד. אז כמו שאתה אומר שהבחירות הן על הזהות היהודית שלנו, על הקיום שלנו כאן בארץ ישראל, אנחנו עדיין לא רואים את זה מספיק. והלוואי שהמפלגות באמת יפנו לקהל הבוחרים שלהם ויגידו להם, הפעם הזהות היהודית שלנו על שמה קמה מדינת ישראל בארץ ישראל, להיות מדינה יהודית, היא מדינת ישראל, צאו על זה הפעם להצביע. אני מתחייב בתור ראש הממשלה וגם שאר סיעות הימין, בטוח שהציונות הדתית והמפלגות החרדיות, הדבר הראשון שהם יעשו זה לתקן את שתי ההחלטות השגויות הללו, אבל גם מפלגת הליכוד, שהיא כרגע המפלגה הגדולה, חייבת להצטרף ולהביא אליה את קהל הבוחרים המסורתי והדתי, בגלל שהפעם זה להיות או לחדול. כותב לי כאן רון יצאלי, כי יש ליכוד מוכר מקסריה, אין קמפיין, יש שבועיים, איך הוא כותב לי כרגע על החיים ועל המוות, רוני, אני רואה את זה, אני פחות מסכים עם זה, אין קמפיין לליכוד. עם ישראל מכיר את כל הנושא של הסכמי השלום. נכון. הקמפיין הוא מיום ליום, זה שאנחנו יושבים כאן, בית המלון פתוח, מה שלא קורה כמעט בכל העולם, זה חתיכת קמפיין, קמפיין החיסונים של נתניהו, שרץ ממקום למקום. אז זה נכון שזה לא כמו שהיה עד עכשיו. זה נכון ש... אבל זה גם אף מפלגה. זאת אומרת, אין כנסים, אין בלגנים, וגם אם, גם כשהכל פתוח כבר וכבר אפשרי לעשות משהו, לא היה מספיק זמן להתארגן לנושא הזה, צריך לומר. כן. ואני חושב שאנחנו נראה בימים הקרובים את ראש הממשלה בנימין נתניהו, עם בוסט כזה, עם ריצת אמוק לעבר המטרה, הוא יודע לעשות את זה בדקה ה-90. אז אני אומר, אם אני שנייה מחליף את הכובע שלי מכתב פוליטי לכמה דקות ליועץ
העניין של לקחת את כל קמפיין הליכוד, וזה גם, אתה יודע, אנחנו משוחחים ומנסים להבין מה עומד מאחורי הדבר הזה, ושכל הקמפיין יתרכז באו אני או לפיד, זו טעות. כי ראש הממשלה נמצא, אז אני אגיד למה. ראש הממשלה, מבחינת יכולת, הישגים, רזומה, נמצא בכמה רמות מעל יאיר לפיד. יחד עם זאת, כל ההישגים הללו שאתה ציינת לא באים כרגע לידי ביטוי מספיק בקמפיין. אמנם תמיד בתגובות ראש הממשלה עסוק בלהחזיר אותנו לחיים לשגרה, אבל כאשר אתה רואה גם את הסרטונים, גם את המסרים, זה תמיד או אני או ממשלת שמאל של לפיד. אז עם ישראל יודע שזה או אתה או ממשלת שמאל של לפיד, אבל באמת צריך להדגיש את החיסונים, את ההסכמים המדיניים, את זה שעכשיו, אתה יודע, הראיתי לך כאן איזשהו גרף של מדינות ה-OECD שאנחנו נמצאים בצמיחה גבוהה בממוצע ממדינות ה-OECD. צריך להדגיש את זה, כי בסופו של דבר אנחנו נמצאים בארץ ומדינה שמיום ליום היא משגשגת ופורחת, והרבה בזכות ראש הממשלה שעומד בראשה, כבר 12 שנים. כן, מומי קלפון כותב, עכשיו היה כנס עם נתניהו בקריית אתא, וגם ראיתי פה אלימלך, מישהו שכתב, הנה יורם אלימלך, בוא, אז אתה שם, וביבי היה כאן אצלנו בקריית אתא, תמיד יש את הכנס הגדול, יעקב פרץ, ראש העיר, שעושה את זה בקריית אתא, בפעם הקודמת 1,000 איש בתוכו באולמי לבן, ובחוץ עוד היו לפחות עוד 1,000, זה היה באמת מדהים. אבל אני אגיד לך מה, באמת, ראש הממשלה בנימין נתניהו, ואל תיעלב, ואף אחר, אף איש תקשורת אחר, או יועץ שלא ייעלב, לא צריך את העצות מאיתנו. אלוף העולם, ראש הממשלה בנימין נתניהו, הוא אלוף העולם, הוא יודע יותר טוב מטראמפ, שנכשל, הוא יודע יותר טוב מפוטין, הוא יודע יותר טוב פה מכולם, איך להתנהל בבחירות, סמוך עליו שהוא יודע את עבודתו, או מה צריך לעשות, לא את עבודתו, עבודתו בוודאי, מה צריך לעשות יותר טוב מאיתנו, ואני אזכיר לך. אני ישבתי עם כל ההבנה והידע וכל מה שאני חושב שאני יודע, ישבתי ערב הבחירות, ערב הרכבת הממשלה, הבחירות, לא זוכר כבר מה זה היה בבחירות הקודמות, ואמרתי, לצערי זה הולך לכיוון של תמי דן נתניהו. אין, הם ירכיבו לו ממשלה על הראש. חלפו כמה שעות, ואין כחול לבן. אברהם אוזן הזה הצטרף אליו, גנץ אוזן הזה, הצטרף אליו, פירק אותו. היום הוא לא יודע אם הוא מגרד את הארבעה מנדטים. יש מישהו שמבין בתחום הזה טוב מנתניהו? אני מסכים. אלוף עולם, מה הוא צריך? הוא צריך חצות? תאמין לי, הוא לא צריך חצות מאף אחד. הוא צריך סדר, הוא מוריד פקודה, שיעשו את ה... ואני יודע על מה אני מדבר. אני מסכים איתך מבחינת הרזומה של נתניהו, באמת קטונו כולנו מהרזומה של נתניהו, אבל, וגם מההבנה שלו בפוליטיקה. אבל צריך כן להגיד ביושרה, אני לא חושב שאתה היית מרוצה מהקמת הממשלה האחרונה. נתניהו לא הצליח... בסדר, אני לא הייתי מרוצה, אבל אני לא הייתי מרוצה מזה שעם ישראל, רבים ממנו לא באו להצביע. מה זה קשור? מה הברירות שיש? אז השאלה, איך מוצאים את עם ישראל כרגע להצביע? אני גורס בסברה שצריך לפעול בקמפיין חיובי. אז אני אגיד לך איך גורמים לעם ישראל להצביע. והוא יודע את זה טוב מאיתנו, אבל אני אומר לך את הראש שלי בעניין הזה, אוקיי? אני, אתה יודע מה, לא אני דוגמה, אבל דוד מחיפה שלא הצביע בבחירות האחרונות. לדוד מחיפה, ביום הבוחר, יש בראש, לא בתת הכרה, בראש, את האפשרות לקחת חלק בבחירות היסטוריות פעם אחת בחיים. בחירות בקורונה. נכון. להגיע לקלפי, מסכה, הפרדות, כל הדברים האלה, בחירות בקורונה. קלפי באוטובוס. קלפי באוטובוס. פעם אחת יחידה שנוכל לספר לנכדים, תאמין לי, לא צריך את נתניהו, הוא יודע את זה טוב מכולם, כולם יצאו להצביע. ויש פה עוד נתון שלא מדברים עליו. יש בישראל בין 700 למיליון, לא יודעים בדיוק את המספרים, אבל יודעים בדיוק, כן? אבל לא, אנחנו לא יודעים, אני לא יודע את המספרים בדיוק, אבל 700-800 אלף איש, זה גם, אגב, עוד נקודה היסטורית, שלא הייתה אף פעם בבחירות בישראל, כן. כמו הסיפור של הקורונה, יש עוד נקודה. זו פעם ראשונה בבחירות בישראל שרוב עם ישראל נמצאים בבית. וגם מעטפות כפולות. רגע, אל תערבב עכשיו בשר וחלב. בוא נדבר על הנקודה הזאת. רוב עם ישראל נמצא בבית, ואני אומר לך שיש פה עוד 5, 6, 7 מנדטים שלא שיחקו בבחירות הקודמות, והם משחק בבחירות האלה. ההיגיון, הרציונל, עזוב, ההיגיון הנכון או הסטטיסטיקות הברורות שהרוב זה ימין, כי רוב העם הוא ימין. אני אומר לך שזה עוד פרמטר שמביא לפחות שני מנדטים נוספים לימין. אני רק באמת רוצה לחזק את הדברים שלך, ואת זה גם אומרים בכירים מאוד ביש עתיד, אם אחוזי ההצבעה יהיו גבוהים הפעם, תקום ממשלת ימין, זה הרבה תלוי בבנט, אנחנו בכלל לא כרגע שמים אותו בצד, אבל אם יהיו אחוזי הצבעה גבוהים, כמעט בוודאות שיהיה 61 וצפונה לגוש הימין ביחד עם בנט. אבל
בגלל זה, אם אתה שם לב, כרגע יש עתיד עובדת על קמפיין הרדמה. יאיר לפיד לא מתראיין, יאיר לפיד נוקד ככה באיזה ציוץ פעם ביום, מוציא כמה פעילים חמודים לצמתים. הוא יודע היטב שאם הוא ישחק לידיים של נתניהו וימצב את עצמו מול נתניהו כזה, או נתניהו או אני בראשות הממשלה, הוא יודע שהוא יפסיד, הוא יודע שהימין יתחזק, ולכן גם הוא וגם שאר מפלגות השמאל, אף אחד לא רוצה לעמוד מול נתניהו. כולם אומרים, הממשלה בראשותי, הממשלה בראשותי, אבל אף אחד לא אומר, זה או אני או הוא, מלבד נתניהו. כן, צריך לומר עוד נקודה אחת בהמשך למה שאתה אומר. תשמע, אנחנו נמצאים עכשיו בתקופה מוזרה של בחירות. האמת, שכחתי מה אני רוצה לומר. לא נורא, אני אעזור לך. אני אמיתי, מה אתה רוצה? אז אני אעזור לך. מה אני רוצה להגיד. אני אעזור לך. אנחנו בסופו של דבר... איך אתה יודע מה אני רוצה להגיד? לא, אני אעזור לך עם משהו אחר. אני אחלץ אותך. לא צריך עזרה, באתי לעזרה, אני יכול לעבור לנושא אחר. אתה יכול גם להקריא... יש פה מלא שקוראים תגובות, כן. מצלמות צריך, כותב דודי גאולה. ועוד, ואני זכר אותך, אתה תדאגו. יש מצלמות, אז הנה זה מעולה. מי אומר את זה, דודי? יש מצלמות. דודי גאולה. הפעם חבר הכנסת... אלא, תן לסטלבט, לא. כן. הפעם חבר הכנסת שלמה קרי, שהוא הנציג של מחנה הימין בוועדת הבחירות, דאג שתהיה אפשרות לצלם לנציגים ומפקחים בתוך הקלפיות. אומנם זה עדיין לא מה שרצינו, אבל יהיו מצלמות גוף וכן יהיה אפשר לפקח גם בזכות הקורונה. מי שביקר לאחרונה בכנסת ישראל ראה אוהל ענק, שם אמורים באמת לספור את המעטפות הכפולות. על פי הערכות מדובר על כחצי מיליון לפחות מעטפות כאלה, זה 7-8 מנדטים, זה דרמטי. עם ישראל הפעם יושב בליל הסדר כשהוא לא יודע את תוצאות הבחירות הסופיות, אז יש את עניין המצלמות, זה עדיין לא האידיאל, אבל זה עלול, זה צפוי להפחית משמעותית את הזיופים שנחלתם בעיקר במגזר הערבי. טוב, אני כן נזכרתי במה שרציתי להגיד, זה קורה לפעמים שאני נזכר גם. תשמע, היה עד עכשיו, שואלים למה הקמפיין הרדום, אין קמפיין בליכוד. תשמע, נתניהו, עד לפני שבועיים, שלושה, מה היה מוכר? יש, יכולים להגיע לקלפי? לא יכולים. יש חיסונים, אין חיסונים. אנחנו עכשיו בישורת האחרונה לקראת הוצאת עם ישראל מהסיפור הזה. וגם הוא לא לקח בחשבון שיהיו כמה אזויים שלא מתחסנים, ושהחיסונים מחכים להם. מחכים להם. כל אחד יודע את זה, החיסונים מחכים להם. כל מי שרוצה יכול להתחסן. כל מי שרוצה יכול להתחסן. ומבחינתו, הקמפיין הנכון זה עכשיו. עכשיו הוא רק מתחיל. אחרי שיש לנו 5 מיליון, כמה יש לנו עכשיו? 5 מיליון? 5 מיליון מתחסנים, כן, במדינת ישראל. כן. חיסון שני. לא, במנה ראשונה, אבל כמובן, רק אחוז וחצי... בלי תחינה, מנה, לא מנה. רק אחוז וחצי מכלל המתחסנים במנה ראשונה, לא לקחו את המנה השנייה, אין לי מושג למה. איך זה נשמע פה, עוד בתיילת, זה נשמע מנות. כן. קונים פה מנות. טוב, אבל, שוב, בימים האלה, ואתה רואה את נתניהו מתחיל לרוץ ולצאת, והאיש הזה, שמע, אין מילים. הגבתי לו היום אני לא זוכר בדיוק איך כתבתי לו, אבל פתחתי שידור חי שקפץ לי בפייסבוק, שידור חי נתניהו, אתה פותח את הרוטו באוטו עם טופז, אנשים עולים אצלו לשידור, לא יודע, האנרג'ייזר, אין לה שפנתה את הבטריות שיש לנתניהו. לא יאמן, אני אומר לך. והגבתי שם, אני לא מגיב לו בדרך כלל, אתה יודע, אבל הגבתי שם, אני לא יכול לעקוב אחריך כבר, אתה יותר מדי. אתה יודע, אנחנו עיתונאים, רוצים להוציא כותרות. כמה אתה יכול? הוא כל הזמן הולך מפה, לשם, לפה, מנהל לו דברים, עושה דברים, מדבר עם זה, מטפל בזה. תשמע, זה פשוט מדהים, מדהים. וכשאתה רואה את מי שרבים בעם ישראל נתנו לו את קולם כדי להחליף אותו, את ה... תשמע, הוא לא רלוונטי, אז עוד, אתה יודע, יש קצת רלוונטיות, עוד מעט נדבר עליה, אולי אחרי הפסקה, אבל זה פשוט מדהים לראות שאת זה רצו להחליף בזה. אז אני אגיד לך רק במשפט, לפי שאנחנו רוצים בגשש, לפרסומות. ככה וככה. אני רק אגיד לך, וגם מתנגדיו הגדולים ביותר מודים, שהבן אדם שהכי רוצה להיות ראש ממשלה, זה בנימין נתניהו. התשוקה שלו להמשיך ולעמוד בראש מדינת ישראל, זה משהו שאי אפשר לקחת ממנו. הוא רוצה יותר מכולם, ואם הוא יעבוד נכון, ויעשה קמפיין נכון, שכרגע אני חושב שהוא עדיין לא שם, הוא כנראה גם ימשיך לעשות זאת. היועץ התקשורת, הלל ביטון רוזל לנתניהו, מה אני אגיד לך? תואר חדש, אני אתן לך עכשיו. לא אני ולא אתה ביחד יכולים לייעץ לאיש הזה. שמע לי, תאמין לי, אני יודע על מה אני מדבר. רק ננסה. אנחנו לא יכולים גם לנסות, זה אפילו לא, הוא לא יקשיב אפילו, הוא לא צריך. כל בסדר. את זה אנחנו יודעים שהוא יודע. תשמע, כשאנחנו כולנו דיברנו על הקורונה ועל הכל, הבן אדם כבר עשה טלפונים לכל חברות התרופות בעולם. ללא ספק. ואנחנו ראשונים, רבותיי, לא משנה כמה עולה, אני מציל חיי אדם, אנחנו ראשונים, ראשונים, ראשונים. כולם עוד לא הבינו בכלל מה קורה. נכון.
כולם לא הבינו מה קורה, ואנחנו כבר היינו רשומים בלוח, הזמנה ראשונה ישראל, לא משנה מה מייצרים. קאנצלר אוסטריה. ואני מזכיר לך, רגע, עזוב את הקאנצלר. זה נכון מה שאתה אומר, אבל עזוב, אני רוצה להזכיר לך פה מה קרה. בנט, שהיה שר ביטחון, מה עשה? הסתובב כל היום במכון, ואמר שאנחנו מייצרים. אני אזכיר לך, אפשר למצוא את זה בגוגל. אנחנו בדרך, וזה, הוא הוציא איזה, אז ההודעה, אם אתה זוכר, אנחנו הראשונים. וגם אחר כך בני גנץ, המשיך. עזוב, גנץ כבר לא מעניין, אבל בנט בא והוציא, שאנחנו ישראל בדרך, יש כבר פריצת דרך, אתה זוכר? נכון, נכון. איזה פריצה ואיזה דרך. שהוא דיבר על פריצת דרך, ונתניהו ידע שאין, נתניהו כבר סגר עם כל החברות. וזאת האמת, וצריך לומר אותה, הבדל מה לעשות בין מנהיגים לבין כאלה שרוצים להיות. יכול להיות שהוא יכול להיות, אבל לא עכשיו. לא עכשיו. יש פה מישהו שהוא... אתה יודע, תמיד אנחנו מספרים, משאיר אבק מאחורה, אתה מכיר את זה? זה אפילו לא מסי ושחקני כדורגל בישראל, זה פערים הרבה הרבה יותר גדולים. מנהיגות ודאגה לחיי אזרחים, יש בה הרבה יותר. איזה כיף, עכשיו יש כאלה אומרים, מה זה שופר הזה, שופר? טו, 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 הפסקה, אנחנו כבר חוזרים, כבר, כבר. חזרנו, חזרנו, אלת, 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 אלת. שעה שאני מחפש את הים, שעה, איזה קר פה, יאללה. מה הביאו אותנו פה בחקור הזה? כמו ירושלים. מה? כמו ירושלים. כן, קר, אלת, קר. הלו, אלת, קדוש ברוך הוא יקר, באנו, תן איזה 30 מעלות. מחר שרב. מחר שרב? מחר שרב. יאללה, מחר ים. נראה, הם יתנו לנו. טוב, בואו נחזור קצת לעניינים, ראיתי כאן. רגע, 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 רגע. כותבת לנו כאן יהודית. שכל מילה שלי על ביבי יותר ממיליון דולר, אבל חזרתי מהכנס עם ביבי, ככה יהודית כותבת, הבחור, היא כותבת עליו, סופת טורנדו, יהודית, את שופר, טו טו טו, די לי את שופרות, הכל נתניהו, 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 מה עם ביבי? יש עוד אחד לחגיגה הזאת. בחור בן 72. בחור, מה אני אגיד לך, בחור, תאמין לי, הוא פעם מסתכל, הוא אומר, אתה לא עושה קצת כושר? אני אומר, למה? הוא עושה כושר, כל הזמן, תשמע, אין דברים כאלה, באמת, אין דברים כאלה, אנחנו מפרגנים, וצריך לזכור, זה ראש הממשלה שלנו, ראש ממשלת ישראל, שכל העולם מעריך אותו. ורק פה יש כמה כאלה שחושבים שהם יכולים להחליף אותו. זה לא שהם לא מעריכים אותו, אמרת את זה נכון קודם. הם מעריכים אותו, סופר מעריכים אותו. אבל כדי לנצח אותו, הם צריכים לעשות פייק, והם צריכים לשקר, ולהמציא, ולכתוב ספרים. כל אחד עושה מה שבא לו, ובסופו של דבר מגיע יום הבוחר, הם מקבלים סתירה. מהסיבה הפשוטה? והסתירה הזאת הגיעה גם לסקרים. מהסיבה הפשוטה שהם יודעים שאם הם לא יעשו מהלכים קיצוניים עכשיו, נתניהו יכול בקלות להוביל את מדינת ישראל לפחות עוד עשור קדימה, והם, עם השאיפות שלהם להחליף אותו, משיקולים אישיים, תמיד אומרים נתניהו עם השיקולים האישיים שלו, כל מי שרוצה להחליף אותו כמובן שזה מתוך שיקול אישי, וזה בסדר. הכל אישי, בסדר. וזה בסדר, אבל הם יודעים שאם לא יעשו מהלכים משמעותיים, ואפילו כמו שראינו את גנץ ושותפיו בוגדים ברצון הבוחרים שלהם, מבחינה פוליטית כמובן, הם יודעים שהם לא החליפו אותו עוד שנים קדימה, ועל כן הם מתנהגים כפי טוב, שהם מתנהגים. טוב, כותבים לי פה על מזג האוויר פה, קר, חם, סקרים, סקרים, אדון הלל, כן. סקרים, אז, מה קרה? מה קורה, הסקרים שקרים? היה כן. היום באחד מהערוצים המתחרים סקר שנתן 6 מנדטים למפלגת ש"ס, מפלגה שיש לה היום 9 מנדטים בכנסת ישראל. ואני שואל, אתה יודע, פתאום רם עברה את אחוז החסימה, אולי כמה ש"סניקים עברו להצביע למנסור עבאס? זה לא רק שהם חזרו בשאלה, אולי הם גם התאסלמו? אז הסקרים הללו, לעניות דעתי, מה שהולך להיות הפעם, בבחירות לכנסת ה-24, אני לא רוצה להגזים ולהגיד, כמו שירון זליך אמר, יום הכיפורים של הסוקרים, אבל כן אני חושב שבסופו של דבר הם לא יצליחו לנבא את תוצאות הבחירות לחיוב או לשלילה. הם יכולים להיות קיצונים ללמעלה או ללמטה, גם בגוש ימין וגם בגוש רק לא נתניה. אז לפני שאני אכנס למספרים, לפחות על פי כמו שהם מפרסמים אותם, זה לא מעניין את מכוני הסקרים אם צדקו או לא צדקו, אף אחד לא זוכר, כי ערוצי התקשורת ממשיכים להשתמש בהם כל פעם, פעם אחר פעם, למרות הנפילות, זה גם קורה בארצות הברית. כי בלי זה אין כן. אין צבע בשידור. כן, אבל אני זוכר, אני זוכר. קמיל פוקס, מועד א', 4 מנדטים לשס, בקלפי, 8. מועד ליכוד. מועד ב', 5, קמיל פוקס, 9. במועד ג' שוב, נתן להם 6, הפעם הם היו עם 9, כמעט 10, מי שלא יודע, ש"ס הייתה מרחק נגיעה מ10 מנדטים בכנסת האחרונה, שיכולו לעשות לנו פה 60-60, גם את זה חשוב להגיד. אז לתת למפלגה כמו ש"ס הפעם 6 מנדטים, ולכלל המפלגות החרדיות ביחד עם יהדות התורה, לתת להם 13 מנדטים,
זה לא רציני, אבל שורה תחתונה, כפי שאמרת, אני מחזק את הדברים שלך, אם כל עם ישראל יצא להצביע, רוב עם ישראל הוא ימני, תקום ממשלת ימין. השאלה אם באמת אנשים ישכילו ויעשו זאת. כן, אבל יש מגמות, ולפי המגמות, שר ממשיך לצלול. כן, שר ממשיך לצלול, והמגמה הזאת גם של נתניהו, וגם של, סליחה, גם של לפיד, היא תמשיך, ואני אסביר לך גם למה. כי בסופו של דבר, בוא, אז אתה יודע היטב, שבמאני טיים, בשבוע האחרון, כאשר צריך לצאת אל השווקים, וכאשר צריך לחבות שריפות באולפני הטלוויזיה, לליכוד וליש עתיד, יש פוליטיקאים, בעיקר לליכוד, אבל גם ביש עתיד יש פוליטיקאים. שר לקח איתו את זאב אלקין, לבנט יש את הילד שקד, ומאחוריהם רשימה שרובה אנשים שאין להם מספיק ניסיון פוליטי, ובקלפיות הדבר הזה הוא בעייתי ביותר, ואני אמשיך עם הסברה שאני חושב שבסופו של דבר הפער בין בנט לבין סמוטריץ' יהיה לו יותר מ2-3 מנדטים. כן, כותבים לי כאן צופים שלנו שאמרנו שקר באילת ולא קר. קר! קר? מה לעשות, קר? אתה בחיית לבשת קור חתן, כאילו... דברים, לוחמים, אנחנו היינו בתנאי קור קיצוניים, קר פה, אז מה? ומחר יהיה לנו חם, הכל טוב. קר, כן, כמה מעלות עכשיו באילת, מעניין, אני צריך לשאול את סירי. כן, אפשר... מה מזג האוויר? עוד מעט אנחנו נדע. עוד מעט אנחנו נדע, סירי תענה לנו. כן, טוב, תשמע, בואו נדבר, אמרנו סקרים, ואני רואה כאן שכותבים לנו סקר שקר, וגמל שואל מחכים כאן את, אתה יודע, את שפטל עם העניינים האלה, ושמע, אני רוצה משהו שדיברתי איתך לפני כמה שעות, היינו בדרך לכאן, ובגלל שיש טיסות רק בנתב"ג, החלטנו לנסוע ברכב, נסענו, נהגנו, נהננו. מכל שנייה. וואו, כמה בדרך... אתה חייב להגיד את מה שסיפר, איך דיברנו ברכב, שמעו את הלל, הלל לישראל. הלל לישראל. כל דקה מהיציאה מבירת ישראל, שהיא הכי יפה בעולם, לפחות לדעתי, דרך הנוף של ים המלח והערבה, ופתאום אתה רואה הר שהוא בדרך כלל חום, אבל בגלל החורף הופך להיות טיפה ירקרק, ורואים איזשהו אגם נעלם, ורואים את החיות לצד הדרך, את הגמלים ואת הכבשים, ואנחנו מתפעלים בכל דקה מהארץ היפה שלנו, ואז אתה פתאום אומר לי, הנוף הזה, אם עכשיו אתה מצלם ואתה כותב, אני נמצא בנבדה, או באיזושהי מדברית באוסטרליה, אומרים, וואו, איזה יופי, תהנה שם. שפה יש גם תוספת של ים ליד. בוודאי, וזה לצד הים. ואז מה אמרתי לך? אנחנו הארץ היחידה שאתה יכול מהצפון, משלג, לעשות חופשת סקי, לרדת כאן לדרום תוך 6 שעות מקסימום, להגיע לקיץ. אנחנו נמצאים בארץ זבת חלב ודבש, ולא רק מבחינת הנופים ומבחינת הפיזיות שיש בה. יש כאן עם נפלא. יש כאן ממשלה שברוב הזמן היא נפלאה ועושה טוב לאזרחים שלה, ויש כאן את ארץ האפשרויות הבלתי נגמרות, רק צריך לרצות ולראות את הטוב, כי בסופו של דבר התברכנו, ויש לנו ארץ, לא מדינה, ארץ נפלאה, רק צריך לשמור ולהעריך עליה. בוא נלך, מה יש לי להוסיף? בוא נלך, פטר. שמע, לא, מדהים, באמת, אתה שופר של הקדוש ברוך הוא. וכל זה נוצר מפיצוץ. הלוואי. היה פיצוץ ויצא פרפר. זה כבר עוד דבר. היה פיצוץ ויצא מירפה. יש לנו דקה? יש לנו דקה. יאללה, יש לנו דקה, כן. אז בוא נדבר על הפיצוץ. אנחנו אמרנו אחד הדברים הנכונים ביותר, שבסופו של דבר אתה סיפרת לי על עץ השיטה, אתה אמרת שהשורשים שלו נטועים בקרקע עשרות מטרים, ואז אמרתי לך הם גדלים ויורדים לקרקע כדי לשאוב מים. מי דאג שלעץ השיטה שגדל וצומח רק במדבר יהיו את השורשים העמוקים הפיצוץ. הללו הפיצוץ, הדינמיט, היה פיצוץ. זה לא הגיוני. אם אין מישהו, מה זה מישהו? בורא עולם, ישות. למה מאיפה הכלב שלי מייקי הגיע? מהפיצוץ. בטח מהפיצוץ. הכל מגיע מהפיצוצים. ואנחנו והשיניים שלנו שבמקום, ואף שלנו שהוא למעלה ולא למטה, ינזל לנו שנתעטש לתוך העין. הדברים הללו... יש כאלה שהפיצוץ לא היה טוב, הם עושים ניתוח פלסטי. כל אחד עם... שמע, זה הזיה, הזיה, כל מי שחושב שהעולם הזה נוצר מאיזה פיצוץ. טוב, אנחנו צריכים פיצוצים של מצביעים מהימין. זה לא ספק. כדי שיהיה כאן פיצוץ של בחירות. זה האינטרס החיובי של כולם. אנחנו בחירות שבסופו של דבר הקדוש ברוך הוא קובע אותם. חברים, time is up. הזמן שלנו קצר. קצר. קצר וקר לנו. 22 מעלות, שאלתי את סירי. 22 מעלות, זה לא אמור להיות קר. אבל קריר, יאללה, מתחממים. תודה רבה לכם, הצופים היקרים שלנו. עדן הראל אחר כך, סיכום החדשות אחר כך, ויש עוד יום ארוך, ומחר בבוקר ארז צדוק. לא אני, אבל אנחנו פה באילת, נדבר עוד.
יאללה, תודה רבה לכל הצופים, אוהבים אתכם, ביי.